שאני אסתות, חזרתי, איזה כיף! והדבר הראשון שאני חוזרת איתו זה מדריך איפור ממש קל לאירוע דרמטי, לאירועים וכיוצא בזה, למרות שהאמת אני עכשיו התאפרתי ואני יוצאת ככה מהבית ביום, אז זה לבחירתן, אתם יכולות גם קצת לענג אותו. אם תהיה בקשה אז אני אעשה עוד טוטוריול עם הפלטה הזאת, זו פלטה של MC שנקראת Spring Fling, היא ממש ממש אמורה, עכשיו אמורה להיות כבר במבצע בחנות, אני אשים לכם לינק למטה כדי שתוכלו לראות. אם אתם רוצות לראות עוד מדריך כזה רק תבקשו ממני, וזהו בעצם. אז כן, זה המראה פחות או יותר, קלוס-אפ ותמונות כמובן, ואם אתם רוצות לראות אז תמשיכו לצפות. אז אני אתחיל, אני עושה טוטוריאל מייקאפ, ייי! טוב, אז דבר ראשון, איך לא? גם ככה מספיק חם לי, יותר מדי חם בשביל להסתובב עם המייקאפ, עם שיער פזור, אז בטח ובטח כשמתאפרים. דבר ראשון, קודם כל, קרם לחוט, אני כבר שמתי, אז אני לא צריכה. רוצה להפנות תשומת לבכן, אולי למשהו שלא ידעתן, אבל אם אתם... מן הסתם אתם לא אמורות לשים את קרם הלחות שלכם על העין, בשביל זה יש קרם עיניים שהוא קצת יותר עדין. העניין הוא כזה, קרם עיניים עם SPF אני שמה דווקא ביום ולא בערב, למרות שביום אנחנו מעדיפים כמה שפחות על הפנים, דווקא בגלל העניין ה-SPF. שמתם לב איך בקיץ יש תופעה כזאת אצל בנות מסוימות, פתאום כל האף נהיה כהה יותר, ממש חום? אז כן, זה כנראה הסיבה, אם אני רואה כן שמות קרם פנים או קרם הגנה על הפנים, אבל הן לא שמות על העין. אז גם אם אתן חושבות שאתן לא צריכות לשים לחוט שם, כן חשוב לשים שם קרם הגנה כלשהו. אני לא יודעת מה יותר מגניב היום בטוטוריאל, אז אני אגיד לכם ששניהם מגניבים אותי ואני לא מצליחה להחליט מה יותר. אז דבר ראשון זה אני הולכת לעבוד עם הפלטה הזאת של MC, Miss C, אפשר להשיג אותם בפרושופ. ככה, אני חושבת... הם קצת יותר חיות במציאות, אבל בכל זאת, פתאום הכל נהיה אדום. אוקיי. הדבר השני שאני הולכת לעבוד איתו היום, זה שלוש מברשות חדשות, מפרושופ. אני יודעת שאני הולכת לקנות עוד כמה מברשות כאלה. הראשונה היא, אתם יודעים מה, אני אעשה לזה סקירה נפרדת, אז אין צורך לדבר על זה כרגע. אז עכשיו אחרי שחזרתי וריססתי את זה באלכוהול כי אין לי סבלנות ואני רוצה להשתמש בהם ואין לי סבלנות לשטוף, אז חזרתי בין השאר עם המברשות, והדבר הראשון שאנחנו נעשה זה, תראו, בדרך כלל אמורים לעשות את העיניים לפני הפנים, פשוט מאוד אם יש נשורת כלשהי. עכשיו, אם הייתי עובדת נטו עם הפלטה והצלליות פה לא הייתי מרגישה צורך. יש לי לי יש הרגל של לאפר את הפנים לפני כל העיניים, פשוט מאוד כי כנראה נוח לי יותר לבנות ככה את מראי העיניים שלי, אבל בגלל שאני הולכת להשתמש גם בפיגמנט, אז אני הולכת קודם כל לעשות את העיניים. אז הדבר הראשון שאנחנו יכולות לעשות זה איך לא, אז עכשיו חזרנו קצת יותר קרוב. אוקיי, אז כמו שאמרתי, הדבר הראשון שאנחנו יכולות לעשות זה פריים. אני משתמשת ב-Eyeshadow Base של NYX, בצבע לבן. עכשיו, אני משתמשת בעיקר... אני לא יודעת למה זה לא מתפקס, הנה. אני משתמשת בפריים בשביל העמידות, שמתי לב שבהחלט יש לזה השפעה, אבל חוץ מזה אני גם משתמשת בזה בשביל להוציא את הצבעים. מה שכן שמתי לב זה שהצבעים מאוד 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 חזקים מלכתחילה, אבל הם מטשטשים ממש יפה, כך שאני לא מרגישה את הפריים כדי להוציא... אני לא משתמשת בפריימר שאני יודעת שהוא מוציא ממש את הצבע. יש צלליות שהן ממש חלשות שאת חייבת פריימר שהוא טוב בלהוציא את הצבע ולהבליט אותו. וזה אני משתמשת בעיקר בשביל העמידות. אז אני הולכת להשתמש במברשת 564 של פרושופ, שיש לה קצה קצת חום, רק שאני כבר טבלתי את זה בתוך הפייס, ואני פשוט מאוד הולכת לשים את זה. זאת תהיה, זו מברשת פלאט, שאני חושבת שהיא תהיה מאוד מאוד שימושית גם לקונסילר, למי ששמה. לקחת את המברשת 563 גם של פרושופ, היא פלאט טופ, היא מעולה להנחת צלליות כמו שאתם רואות. אוקיי, ומה שאני הולכת לעשות מעל הפריים זה בעצם להשתמש בפיגמנט של גם מסי
שזה הגוון הפיצ'י, וזה נקרא פיץ', המדהים הזה. זה מגיע עם סיפטר קטן, אז אתם פשוט בתפיחות. להניח על כל האף-אף. כמו שאתם רואות, למרות שהצבע כאילו יכול להפחיד קצת, יש בו משהו מאוד מאוד, אני הולכת לחרוש על הצבע הזה, אני כבר משתמשת בו. מרגע שפתחתי, עבר אני חושבת שבועיים, וכבר יצא שהתאפרתי ולא התאפרתי יותר מדי דווקא. אני דווקא משתמשת בו הרבה, אז אני מאוד שמחה. אני גם רוצה להפנות את עצמת לבכן שאפשר לבנות את הצבע, זאת אומרת, שמתי קצת יותר בקריס, בכפל העין, ומעט יותר, ובאמת נוצר אומברה אפקט, משהו מאוד מאוד מדובר. לגבי כל העין בעצם את הזה, אבל גם המברשת הזאת היא נהדרת בקצה, אני קצת נכנסת פנימה בכפל בזווית, זאת אומרת, אם זאת העין שלי וכאן הכפל, אז אני בעצם משתמשת בה ככה, בקצה שלה כדי טיפ טיפה להכניס ולאבד. ועכשיו אחרי שהשתמשנו ושמנו בסיס בעצם על כל העין, ואגב אני יודעת שהעין הזאת תמיד נראית, אז החצי הזה תשימו לב קצת תמיד יותר כאה מהצד השני, זה פשוט מאוד, כי יש לי גם תאורה שמגיעה מהכיוון השני, אז בשביל זה אני תמיד מעלה את התמונות, אבל אני חושבת שאפשר לראות את האפקט, במיוחד בעין הזאת, אתם רואות פה קצת יותר בעיר. הצללית הזאת היא אול אנד אול, אתם יכולות להשתמש בנטו, וזה מסוג הדברים שכאילו, אני לא מסיימת צלליות, זה לא קורה, ומשם יש לי הרגשה שאת הפיגמנט הזה אני אגמור, אז זה מאוד מצחיק. עכשיו אנחנו הולכים קצת להשתגע, מה שנקרא, ואנחנו הולכות לעשות קצת עירוב. אני לובשת היום קצת טורקיז, אז אני רוצה שתהיה לי קצת נגיעה, ובאמת נגעתי עכשיו בצללית כדי, כי לפעמים כשאני מסתכלת על צבעים ואני רוצה לדעת איך לאבד אותם, אני מאבדת אותם קודם על היד באופן הדרגתי, אז אני רק רוצה שתבינו את הפיגמנטים ההיסטריים של הדבר הזה, ואחר כך אני נגב את זה. אוקיי, אני חייבת שתבינו, יש פה שישה צבעים, ואם אתם נוקעות חזק מדי, אתם רק עושות בלגן, כמו שעכשיו עשיתי עם הסגול, אבל אתם לא צריכות לגעת הרבה בשביל, אני רוצה שתבינו את הצבע. משהו מטורף, אתם רואות, הן אטומות, הן לא שקופות בכלל, אולי קצת הקורלית, אז אתם פשוט, זה לא מתפקס לי, אבל זה הצבע, אתם פשוט יכולות לראות משהו, זה הכתום, זה הסגול, המטריף, אני פשוט מתה עליו. אז זו בעצם הפלטה של, נקראת פלטת האביב, אם אני לא טועה, היא נקראת Spring Fling, אני אשים לכם קישור לאתר של פרושופ למטה כדי שתוכלו גם לקנות אותה. מה שאני עשיתי פה קצת בלגן, זה מבאס. ועוד פעם הצבעים משתמשים on camera. מה שאני, אני אגיד לך למה אני אוהבת את הצלליות פה. תשמעו, אין לי בעיה לקנות צלליות זולות, אבל אין לי ספק שזו אולי אחת מתוך איזה שתי פלטות שיש לי של צלליות שהן ממש איכותיות, אוקיי? אפשר לעבוד עם צלליות שהן בינוניות ויותר, אבל אין לי ספק אפילו שהפיגמנט המטורף והכמות המטורפת שיש פה זה משהו באמת באמת באמת. אתם יכולים גם לקנות את הצלליות של מסי בנפרד, שהן באות כזה בתוך פוט, ואז יש להם גם פלטות להרכבה. עכשיו עוד דבר שאני מאוד מאוד אוהבת, ובאופן כללי אני ממליצה על הפלטות, זה שהפלטה כשלעצמה, ותשמעו, יש לי פלטות, מי שראה את האוטוסף האיפור שלי יודעת, יש לי פלטות בעיקר בגודל הזה, אולי קצת יותר קטנות. היא פלטה מאוד מאוד עמידה, בתור מישהי שנוטה קצת לשבור דברים. אז היא מאוד מאוד עמידה, היא נסגרת יפה, היא נפתחת יפה, אני לא הולכת איתה מכות, לדוגמה, הפלטות של סליק, עד כמה שאני אוהבת אותן. אז לפני שאני אמשיך כאמור, אני רוצה להראות לכם את הפלטות. זו הפלטה של MC, זו הפלטה של סליק. הן די קרובות בגודל, אבל זה מאוד מאוד מטעה. כי אם אתם פותחים את הפלטה, וכאמור אמרתי לכם כבר, הפלטות של סליק הן לא תמיד נפתחות לי, פה הן ספציפית פחות מעצבנות, אז אתם יכולים, איך אני אעשה את זה שלא תראו את המראה, הנה. אתם יכולות לראות שההפרש בגודל הוא עצום, כאילו תסתכלו על
הנה, תסתכלו על זה לעומת זה, זה מטורף. וגם מבחינות העומק של ה... זה, פה הן מגיעות, הפוטים הקטנים, הצבע הוא מגיע עד למעלה. כשאתם קונים פלטה של סליק, יש שקע די גדול. אז זה מתאק מאוד כשלעצמו, פה אתם יש... פה אריזה חמודה והכל, אבל אם אתם רוצות לקנות משהו באמת worth your while, לקבל יותר תמורה למחיר, אז אני מאוד ממליצה... אני הולכת להשתמש פה ספציפית במברשת של אקו טולס, שנקראת פטיט איי שיידינג, כי... לי ספציפית יש עיניים קטנות, וכשאני רוצה לעבוד עם כמה צבעים ובאופן הדרגתי מאוד מאוד חשוב לי בעצם שיהיה פה איזשהו משהו, אז אני חייבת רק להראות לכם את הגודל שתבינו, זו הסיבה שאני עובדת עם שתי מברשות, אבל אני כן מרגישה שהפרושה הוא קצת יותר דחוסה. ודבר השני שאני אוכלת מאוד מאוד חשוב, במיוחד שאתם עובדות עם צבעים, ובכלל הכלי הכי חשוב שאתם יכולות לקנות איתו, לקנות מברשת היחידה שאתם חייבות לקנות מבחינתי היא מברשת טשטוש. למה? כי את הצללית אתם עוד יכולות להניח עם אצבעות, ומישהי גאון ויכולה לעשות עבודה מדהימה עם הידיים, אז יכולה גם לטשטש, אבל רובנו לא יכולות. אז אתם חייבות איי שיידינג ברש, ואני הולכת להשתמש ב-556 של פרושופ. היא מזכירה לי טיפה את ה 2-4, אם אני לא מתבלבלת, של מק, והיא גם מזכירה לי מרשת אחת של סיגמה. אני אשים לכם את המספרים, כמו תמיד אני לא זוכרת בעל פה, אז את כל הפרטים אני אשים למטה. ובעצם מה שאני הולכת להתחיל לעשות, זה אני הולכת להיכנס בקריס ולשים את ה... את הסגול, כי אני מאוד מאוד אוהבת את השילוב של סגול. צבע! אני מאוד אוהבת את השילוב של סגול וכתום, ואני הולכת טיפה אחר כך להשתמש בכחול, אז בואו נתחיל לשים. אז כאמור, אני הולכת לשים את זה, אני לא יודעת אפילו לתאר את זה, אני הולכת לעשות מין רבע עיגול, חצי גורן מה שנקרא, גורן וחצי עיגול. אז אני הולכת בעצם להניח את זה במין, הולך עם הקריס, אבל למטה אני משאירה את זה פתוח. אם אתם כמוני ואתם לא פרו, אז אחד מהדברים שאני עושה זה לאפר את שתי העיניים, מאוד מאוד חשוב לי, במיוחד כי אצל רובנו העיניים הם לא בדיוק זהות, אז אתם רוצות מאוד שהם יראו שוויוניות, אז תאפרו עין אחת, תלכו לעין לשנייה, תחזרו, תתקנו, תגמו לזה שהמעבר פחות או יותר יהיה מאוד מאוד זה. עכשיו, איפה שיש לכם harsh lines מה שנקרא, או קווים נוקשים, תשימו לב ש... לא קריטי בשלב הזה, זאת אומרת, אתם יכולות להתפרע ולהניח איזה צבע שאתם רוצות, אחר כך אתם תלכו ובעצם תשתשו את זה, ובגלל זה מברשת הטישוש מאוד מאוד חשובה. צריך לקחת את הצבע הכחול, אני הולכת, מה זה לגעת בזה בעדינות, כי הצבע כל כך עשיר ואתם, מה זה לא רוצות לראות כמישהו כמו ליצן? אז מה שאני הולכת לעשות זה באותו מקום שהשארתי קצת ריק, אני הולכת להניח מה זה קצת כחול, בתפיחות מה זה קטנות, ופה באמת המברשת הקטנה, המברשת שיידינג הקטנה, היא כל כך הכרחית. עכשיו בשלב הזה, אם אתם רוצות לראות כמו מימי מהמופע של דרו קרי, למישהי מכם מספיק מבוגרת כדי להבין את הרפרנס, היא יכולה לעצור פה. מה שאני הולכת לעשות בשלב הזה זה להתחיל להשתמש במברשת טשטוש שלי. אז הדבר הראשון שאני הולכת בעצם לעשות זה קודם כל לטשטש את הקו מלמעלה עם הסגול, ודבר הראשון שאני הולכת לעשות זה לגרום לכחול טיפה לאבד מהחוזק שלו, ובשביל זה באמת צריך לטשטש, ולטשטש אותו פנימה לתוך הסגול. לא פנימה לתוך העין, אלא חוצה מהעין. אוקיי. בשלב הזה, באמת, אתם יכולים לראות פחות או יותר מה הולך פה, זה באמת מראה קצת יותר דרמטי. אני הולכת להשתמש בקורל, ואז
מה שאני רוצה לעשות זה בעצם אני רוצה לעדן קצת יותר את המראה, אני רוצה להניח אותו מעל איפה שהנחתי את הכחול, אבל בקו יותר עדין ממה שהנחתי מקודם את הסגול. גם עם מברשת, עם קצה של מברשת, ובמקרה הזה מברשת שיידינג שלי, אני הולכת להניח את זה מתחת לעין. עכשיו עוד פעם, מברשת טיפור, ופה אני מאוד מקפידה לא לטשטש יותר מדי, כדי שהכחול יהיה לו איזה רמז מנצנץ שמה, ואני פשוט מאבדת את הכתום. עוצרים, מסתכלים על שני העיניים, מסתכלים על המראה, רואים אם משהו לא יושב לכם טוב, חוזרים, מבדים שאתם משתשתשים. אוקיי, אז בשלב הזה אתם יכולות לראות מקרוב, ואתם גם תגלו את זה לעצמכם כשתעשו את זה, כשאתם מאפרות בצבעים, במיוחד כתום וסגול, שהם מבוססים על צבע אדום, זה יכול לגרום לעיניים שלכם לראות טיפה out of place, או טיפה חולות, ולכן מאוד מאוד חשוב להכניס הבלטה. זאת אומרת, אם אתם מניחות למטה צבע כזה, אז אני, אם אני מניחה, אני בהכרח הולכת ומשתמשת בעיפרון, עיפרון עיניים, אייליינר, מה שתרצו להשתמש, יש מיליון דברים, מה שנוח לכם. אז אני פשוט הולכת להשתמש, יש לזה ריח מעניין, אני משתמשת פה ב-LA Colors Jumbo Eye Pencil בצבע שחור, לא יודעת אם יש לו שם אחר, אבל פשוט תוחמת את העיניים מלמטה, ולמעלה אני הולכת להשתמש בג'ל ליינר של אינגלוט, אז תחמונה. אני עדיין לא שמתי בצד הזה, אבל רק רציתי שתבינו את ההבדל. בעוד שהעין הזאת נראית קצת חולה, העין הזאת נראית מאופרת ומעוקצת. אני תכף אעשה את הצד השני. עכשיו, מה שאני הולכת לעשות זה איך לא, איך אפשר לדלג על מסקרה. ופשוט מאוד, אני משתמשת ב-Volume Glamour Max Definition של בורז'ואה. והדבר השני שאני עושה זה אני מוסיפה, אוקיי, זה נקרא Volume Glamour Max Holiday של בורז'ואה, וזאת היא הסגולה, וזה לא נראה סגול במצלמה משום מה, אבל זה סגול. ואני הולכת להוסיף את זה ממש בקצה של הריסים, לא כל הריסים, כי הרעיון פה הוא לא לעבוד רק עם המסקרה, הוא פשוט לתת נגיעה של סגול בקצוות. ומה שזה עושה זה מושך קצת החוצה את הסגול ונותן קונטרסט יפה וסיום ממש יפה לעבודת הריסים. קצת קשה לעבוד כשאתם מנסות לתפוס רק את הקצה, אבל תאמינו לי, תוצאות שוות. ההבדל הוא ממש מינורי, אבל זה בדיוק כל הקטע באיפור לפעמים שעושים נגיעות קטנות, והנגיעות הקטנות האלה זה מה שבונה את כל ה... וזהו, בשלב הזה אנחנו תשימו כרגלכם את הרוטינת מייקאפ שלכם, אנחנו נשים ביבי קרים והסמקה כמובן, כדי שאני לא אראה איך עיוורת. אז זה היה מדריך, כמו שאתם רואות, רק שמתי מייקאפ, פיזרתי את השיער, להשלים את המראה, והדבר האחרון שאולי אני אשים זה שפתון לחות כלשהו שיש לו טיפ טיפה טיפ טיפה ברק, אפילו בלי צבע, כי אני הולכת לצאת ככה, כמו שאמרתי, ביום ולא לאירוע,
אז אני לא רוצה שזה יהיה דרמטי. בערב הייתי משתמשת במשהו שיש לו טיפ טיפ הצבע. זה לא מראה שהוא קשה מדי, הוא לא וואו דרמטי, זה לא מאושן, אז אתם יכולות בהחלט לשים פה אפילו ליפסטיק שיש לו נוכחות. אני הייתי נמנעת משפתון בצבע פוקסיה, ולו רק בגלל שהעין יש בסגול, ועליי לפחות בגוונים שלי זה גורם לי לראות טיפ טיפה too much. אז נגיד גוון ורוד או חום או אדום או כתום או כל דבר כזה, דווקא כתום עובד מעולה. וזהו, אם אהבתם כמו תמיד תעשו לי לייק, אם לא עשיתם ואתם רוצים לראות עוד סרטונים אז אתם יכולים לעשות סאבסקרייב ולרשם כמנוי למטה, כמו תמיד בתיבת התיאור יהיו קישורים לכל המדיה החברתית שלי, טוויטר, פינטרס, אינסטגרם, לבלוג שלי ולדף הפייסבוק שלי, אז אם אתם רוצות להיכנס ולבדוק אני אשמח. וזהו, שיהיה לכם יום נפלא ושני סטות, ביי!